אני גיל פרי, אני במקור מקורזים ליד ראש פינה, היום אני גרה בבית הלל. אני לומדת שילוב של מזרח אסיה ופסיכולוגיה, כרגע בשנה א'. החלטתי ללמוד בתל חי כי הקסם הזה שקיים באזור על כל מה שהוא מאפשר, אם זה ההילוך הקצת יותר איטי שהדברים קורים כאן, הזמן שאתה יכול לאפשר לעצמך להקדיש לכל דבר. פשוט אנשי מקצוע לכל דבר ועניין, הם באמת אוהבים את מה שהם עושים, באמת מעניין אותם מה שהם עושים, וההוראה ומה שנקרא להעביר את זה הלאה, בוער בהם בצורה באמת אמיתית. כל אחד מהם באמת רוצה שכולם יצליחו. אין תחרותיות, אין עידוד של תחרותיות, יש עידוד של עזרה הדדית ושל תמיכה ושל העשרה, ושתעשה את הדברים כי אתה רוצה לעשות אותם וכי מעניין אותך לעשות את הדברים בצורה הטובה ביותר. וזה מוכיח את עצמו, שבסוף אתה עושה את הדברים בצורה הטובה ביותר. רגע, סליחה, חוזרים על אותה שאלה האחרונה.